שלום לכולם, אני רוצה לדבר איתכם היום על תקופת בחירות. כל אחד יודע מהי תקופת בחירות. בימים אלה, כל אחד מאיתנו יקבל בתיבת הדואר פתק שבו כתוב את מספר הקלפי, שעוד כמה ימים הוא יוכל לבוא אליו ולהשחיל פתק עם שם המפלגה שהוא בוחר, שהיא הכי קרובה לאידיאולוגיה שלו, לאמונות שלו, שהוא מאמין באיזשהו מקום, או שכן או שלא, שהיא תשנה את המציאות, אולי של המדינה, אולי משהו בחיים שלו. אבל אני רוצה לדבר איתכם היום על משהו שהוא הרבה הרבה יותר חשוב בשבילנו. עניין של בחירות שכל אחד ואחד מאיתנו בוחר בכל יום אין סוף בחירות. אנחנו רגילים שכל אחד מאיתנו בוחר בחיים שלו בחירות כגון איכן ללמוד, ועם מי להתחתן, לאן למצוא לטיול, איכן לגור, כל מיני בחירות. אבל הרבה פעמים אנחנו לא מספיק מודעים לזה שכל אחד מאיתנו יש לו את היכולת ואת הזכות לבחור ולהשפיע בכל יום כמה וכמה פעמים. ואם אנחנו נגיע לקצה, אנחנו נראה שכל אחד יכול לבחור פשוט בכל יום אין סוף בחירות, בכל רגע ורגע. כל אחד מאיתנו יכול לבחור לשנות את החיים שלו מחיים פסיביים, מחיים של המתנה שיקרה משהו, לחיים של אדם שמגיב עם האנרגיות שלו, עם הכוחות שלו, עם המוטיבציה שלו. במקום לחכות לאוטובוס שיגיע 20 דקות, אני פשוט יכול לפתוח ספר, להתחיל לקרוא וללמוד ולהתקדם. אני יכול לפתוח שיחה עם אדם שימצא מולי, לשאול אותו מה שלמה, מה הוא עושה בחיים. כל אחד ואחד מאיתנו יכול לבחור בכל רגע אם הוא יקום בבוקר מבואס, או שהוא יקום עם חיוך, עם אנרגיות חדשות. זה דבר שימצא בידינו. וכמה שאנחנו נתרגל לעשות את הדבר הזה, אנחנו נעבור מחיים פסיביים, מחיים של המתנה, מחיים של לנסות להגיב בצורה כזאת או אחרת למציאות, להתרגז על המציאות, כי המציאות בדרך כלל לא הולכת כמו שאנחנו רוצים, לחיים של עשייה, לחיים של יוזמה, לחיים של שינויים. בכל רגע, אמנם אני לא יכול להשפיע על המזג האוויר, אני לא יכול להשפיע על מצב רוח של הבוס שלי, לא על מהירות ההגעה של האוטובוס, אבל אני יכול להגיע במצב רוח אחר, בדינמיקה אחרת. אני יכול להגיע עם מצב רוח טוב ולתת השפעה טובה, לתת אנרגיות טובות לכל אנשים שנמצאים במשרד. אני יכול להחליט לקום מוקדם בבוקר ולשנות בזה את החיים שלי, להתחיל לעשות פורט וריצה ואימון שייתן לי הרבה יותר מצב רוח, הרבה יותר אנרגיות למשך היום. בעצם הבחירות הן בידיים שלי בכל רגע. אם אני אעשה רק 5 בחירות שונות, קטנות, בכל יום, 5 בחירות קטנות הן 150 בחירות בחודש. 150 בחירות בחודש הן כמעט 2,000 בחירות בשנה. אני רוצה לאתגר אתכם לעשות כמעט 2,000 שינויים בשנה, ושהחיים שלכם לא ישתנו לחלוטין. הרי בוודאי אם אתם תעשו כמעט 2,000 שינויים בשנה, שזה מסתכם ב-5 בחירות קטנות ביום, שלבחור עכשיו לצאת מהבית עם חיוך קטן, לשיר איזה שיר, לפתוח ספר בשביל ללמוד עוד משהו חדש, 5 בחירות ביום, 2,000 שינויים בשנה, חיים חדשים לגמרי. שיהיה בהצלחה.